260 משפחות של זרים יוכלו להישאר. יופי. ומה עם ה-120 שכן מגרשים? לא עמדו בקריטריון, הם עוזבים, מה הבעיה? ואם אותך היו זורקים ככה לים? אם אתה היית ילדה בת 9, עם עיניים כאלה גדולות, עם בובה קטנה ביד, שאומרים לה, אופי מפה. לא זורקים אף אחד לים, מחזירים אותם לארץ שלהם, ומי שלא יכול, יוטס על חשבון המדינה. מחזירים אותם, יוטס על חשבון המדינה. זו בדיוק הבעיה של אנשים כמוך. שמה? שאתם חושבים, אתה יודע מאיפה? מהראש. תתחיל כבר. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פני. התוכנית שלא תסתיר דבר, תחשוף כל פרט ותמצא דרך לקשר אותו לביבי. ונפתח בכמה ידיעות. השלטונות במצרים אוסרים על ישראלים את המשך העלייה לקברו של הצדיק אבו חצרה. שר התיירות המצרי אומר, אין קשר בין האיסור לעליית האסלאמיסטים לשלטון. להפך, היינו שמחים לראות אצלנו עוד הרבה קברים של יהודים. באוניברסיטת בר אילן דוחים את הטענות כאילו כופפו את תנאי הקבלה לדוקטורט עבור יאיר לפיד. לדברי הדיקן, לפיד אמנם לא למד לתואר ראשון, אבל יש עוד רבים כמוהו שלא למדו, ובכל זאת זכו בדוקטורט. רימון רסס הושלך אל עבר ביתו של ראש עיריית אום אל-פחם לשעבר, סולימן אגבריה. מהמועצה המקומית נמסר, מדובר באירוע נדיר בעיר שלנו, בדרך כלל רימוני רסס מושלכים רק לעבר ראשי עיר מכהנים. ערב טוב. איך תגיבו כאשר יום אחד תגלו שחבריכם הטוב ביותר זה שאהבתם וצחקתם איתו, ולמעשה לא מי שחשבתם? על כך מיד. שנים הוא היה בן בית אצלם. הם נהנו מחוש ההומור שלו, מחוכמתו, סעדו איתו במסעדות הטובות ביותר והכירו לו את משפחותיהם. ויום אחד הם גילו לתדהמתם שאחמד טיבי אינו חניך התנועה הציונית כפי שסברו עד היום. 18 בינואר 2012. בכנס שנערך ברשות הפלסטינית אומר אחמד טיבי, אין דבר נעלה מהשהידים, אלה שהכובש רצה שיחנו אותם מחבלים. השהיד מסרטט בדמו את הדרך לשחרור. תראה, קצת הפריע לי לשמוע דברים כאלה מחבר יקר כמו אחמד. אחמד טיבי. עשיתי כמה ברורים ולהפתעתי גיליתי שהוא אפילו לא שירת בצנחנים ולא גדל בדגניה. כמו שחשבתי, זה היה די שוק בשבילי. ולא היו לך חשדות לפני כן? על סמך מה? חנין זועבי למשל קרא לי אינתיפאדה, השתתפה בהתקפת מחבלים על צה"ל. זה באמת עורר בי חשד קל שאולי היא לא ציונית, אבל טיבי? הוא הרי אוהב סושי. החיון בעבר מגלה דברים מעניינים. ערב מלחמת לבנון השנייה, אומר טיבי, ההתנגדות הלבנונית נאלצה לחטוף חיילים בגלל הטמטום של ישראל. בכנס שנערך בקטר בשנת 2008 נרשם טיבי כנציג פלסטין וכינה את ישראל מדינת אפרטהייד ליהודים בלבד. תראי, הטמטום של ישראל, מדינת אפרטהייד, זה לא סימן לכלום. הרי זה גם מה שלומדים בגן לאומנויות של הבת שלי. אבל העניין עם השהידים, אני מודה שזה הפתיע אותי. כשניפגש השבוע בתיאטרון, אני אשאל אותו בפנים אם זה נכון. שהוא אמר את זה? לא, שהשהיד זה דבר נעלה. זה מעניין, אולי נסמין אותו להרצאה. בעוד בשכונות הטובות של ישראל מסתגלים במהירות לנתון החדש, בין מקריו של טיבי בפוליטיקה שוררת מבוכה מסוימת. נשיא המדינה שמעון פרס הקדיש לכך מאמר בו הוא כותב, אני מאמין שבקרוב נקבל הבהרה לדבריו אלו, לפי שעה אין טעם להניש את אחמד ולעורר מיומה במערכת הפוליטית. עלינו להיזהר, לא ללילה לילה. עם זאת, החשדות אינם מרפים, וחברי כנסת מן הימין הקיצוני אף טוענים שטיבי יודע ערבית. בינתיים הגיעה תגובה מחבר הכנסת טיבי, והוא אומר, הישראלים הבורים לא מבינים ששהיד זה לא מחבל, אלא מתנדב בתנו לחיות לחיות, שמציל חתולים. אז תפסיקו לקלקל לי את השירות VIP בנמל תל אביב, יהודים מחורבנים שכמותכם. בעקבות הבהרה זו, הודיעו ערוצי הטלוויזיה שהם שמחים שיהיה ההבנה יושבה, ובקרוב יזמינו את דוקטור טיבי, כמו תמיד, לתוכניות אקטואליה והומור. הכל בסדר, שנו במנוחה.
שני בכירי חמאס נעצרו במטה הצלב האדום בירושלים לאחר שקיבלו שם חסות מפני המשטרה במשך שנה וחצי. בצלב האדום אומרים כי עכשיו, כשהם כבר לא צריכים לטפל בבכירי החמאס, הם התפנו לביקור אצל גלעד שליט. 27 שנים לאחר שיצא לאקרנים משודר הסרט שואה של קלוד לנצמן בטורקיה. שר התרבות הטורקי מסר זאת החלטה לא קלה, אבל חובתנו לספק בידור מענה לעם הטורקי. רגע אחד, מודיעים לי עכשיו שמישהו אמר משהו, נעבור מיד לכתבנו חופר שמח שידווח ממקום ההתרחשות. חופר, מה אתה מדווח? רונית, זה אכן ככה. אני נמצא כאן באירוע מכובד שבו מדברים אנשים, והרגע הייתה כאן התרחשות שללא ספק נשמע עליה הרבה מאוד בימים הקרובים. מה קרה? מישהו אמר משהו. אתה מוכן לחזור על זה שוב? אכן כן. ממש קשה להאמין, אבל נאמר משהו, ולא סתם אלא המשהו הספציפי הזה. ולא רק זה, אלא אתה אומר שמישהו אמר את המשהו הזה. אני אחדד את זה, רוני. זאת העובדה שהמישהו הזה אמר את זה. מפתיע ואפילו מרעיש. חופר, איך הגיבו האנשים כשמישהו אמר משהו במקום הזה? כמו שאתם מתארים לעצמכם, הייתה התרגשות גדולה סביבה משהו שנאמר. לא כל יום מישהו אומר משהו. משהו כזה. זאת אומרת, לא כל יום מישהו אומר משהו כזה. ודאי, ודאי. כמובן. טוב, חופר, אז אם נסכם את הדיווח שאתה מביא לנו עכשיו, מישהו אמר משהו. משהו, בדיוק. משהו משהו. שמישהו אמר. מדהים. שוב, ניצחון מוחץ למפלגות המוסלמיות במצרים, שזכו יחד בקרוב ל-80% מהקולות. שלום ליועץ הנשיא אובמה לענייני הבנת המציאות, מר ג'ון, זה לא קורה לי. הראש שלי מתפוצץ, יש לי מישהו לאספרין? מה קרה? יש לי כאב, זה הילד שלי, הוא פוצץ בלון. ומזה יש לך כאב ראש עד עכשיו? נו, אני צריך לספר לכם איך זה שמפוצצים בלון בדיוק כשאתה בהנגאובר מהוודקה ששתית כדי להעביר את ההשפעה של הקוק. מר, זה לא קורה לי. מה תגובת ארצות הברית להתחזקות המוסלמים במצרים? אמן, מה אכפת לכם מהמוסלמים? תנו להם שם לחגוג את החנוכה והפורים שלהם בשקט כבר. זה היהודים. אז מה זה המוסלמים? אלה שיש להם שמות ערבים ומתפרעים אם מישהו מעליב אותם. You mean basketball players? לא, אלה שתולים הומוסקסואלים וסוקלים נשים. שמעתי על זה, הנשיא סיפר לי ככה, לפעמים זיכרונות מבית אבא, אבל מה אתם דואגים? שהם יבטלו את הסכם השלום. אל תדאגו, הם רק יעזו לעשות את זה. זה מיד יבוא לידי ביטוי בסיוע שלנו. אתם תפסיקו את הסיוע. No man, להפך. אנחנו דווקא נגדיל להם את הסיוע, אתם מבינים את התחכום, man? כלומר, אם תוכל לפרט יותר... מה זאת אומרת לפרט? מה לא ברור? למשל, כדי שהם לא ישתמשו בנשק, listen this, דווקא ניתן להם נשק, אוקיי? You get it? לא. גם אני לא. אבל זה הגדולה של הנשיא אובמה, הוא כל כך מתוחכם במדיניות שלו, שאפילו הוא בעצמו לא מבין אותה. וואו, אתה רואה אלחנן ואתה תמיד מתלונן עליו. איך זה מבטיח שמצרים תעמוד בהסכם? נו באמת, אתם דואגים כשאנחנו פה. קאמן, מן, הנשיא אובמה טעה אי פעם בעריכת מצב? טוב, אולי טעה פעמיים, אוקיי. רגע. We have Tunis, Louv, Mitzrayim, Iraq, HaKalkala, HaTerror, Guys, למה להסתכל אבל על העבר, אוקיי? השלום ישמר. ואם הם ינתקו יחסים? גם אם הם ינתקו יחסים, השלום ישמר. ואם הם עצמם יפתחו במלחמה? גם אם הם יפתחו במלחמה, השלום ישמר. רבותיי, תנו לנו קרדיט. צודק, ניתן לכם צ'אנס. What? No, אני מתכוון הלוואה. אולי יש לכם משהו בשבילנו? Yeah, I'll give you a שחטה. ונסיים בידיעה משמחת. חמור מסוג החמור הקטלוני נחשב לגדול בעולם ובעל הארץ. הוא שוקל כ-500 קילו וגבוה בכ-60 סנטימטר מחמור ממוצע. בעליו אומרים, אנו בטוחים שבתור החמור הגדול בעולם, הוא ירגיש כן כמו בבית. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. מישהו אמר עיתונות אמיצה או משהו? מישהו? סליחה.